פרשת השבוע, פרשת ויקרא. בדרך כלל הפרשה הזאת מתחילים ללמד את התינוקות בתלמוד תורה. למה? שנאמר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני היום יליתיך. אדם נולד מחדש. חודש האביב, שבת החודש, פרשת החודש, התחדשות אביבים, זה זמן מיוחד של פרשת ויקרא, מתחילים באביב. ככה מצוות התורה של פסח הם חידוש ורעננות. המצוות של ליל הסדר הם חדשים לאדם, מחדשים את האדם ומרעננים את האדם. מה יעשה האדם שהוא חולה סכרת שאסור לשתות יין? הוא צריך לשתות 4 כוסות. הנה, לוקחים יין שמו חרמון מרמת הגולן. קוראים לו מוסקטו, הוא מתוק, מרבע, ויש בו אולי 6% או 7% או 5%, כל אחד לפי עניינו, שהוא לא מבושל, וככה יוצאים מדי חובה. יין שהוא מבושל לא יוצאים מדי חובה. מתענבים לא יוצאים מדי חובה. אז מיותר סתם מתענבים של ליל הסדר. אולי לילדים הקטנים כן. אבל איש ואישה שחייבים ב4 כוסות, חייבים ב4 כוסות יין שהוא משקר. יין שהוא לא מבושל. כל דבר שהוא טבעי, זה מה שצריך להיות. ואיפה למדנו את זה? יש במצוות של ליל הסדר, צריכים להיות הלכות טבעיות. אוכלים קורבן פסח, צלי, איך אומרים לאנשים היום? בוא נעשה על האש, כי על האש זה הטבעי. מבושל, לא. אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש. זאת אומרת, אתה אוכל צלי, זה נקרא טבעי. אותו דבר מצה, אפויה. מצה מבושלת, לא יוצא מדי חובה. מצה מתוגנת לא יוצאים מדי חובה. לכן אוכלים אותה מצה כמו שהיא, בריאה טבעית. אותו דבר ביין. היין צריך שיהיה טבעי, הסחיטה הראשונה, כמו שיש בדין של שמן זית זך, כתוב שמה, שמגרגרו בראש הזית, שיהיה הטיפה הראשונה מועילה למאור, האחרים לא. אותו דבר פה. היין הראשון שאתה סוחט אותו, הוא הכשר. אבל צריך שיהיה יין, חכה אותו עד שיצוס ועד שיבעבע, עד שיהיה עם אלכוהול שלו עובד. אתה יכול להוריד באלכוהול כמה אחוזים, אבל מה, כל זמן שיש בו אלכוהול, הוא נקרא יין. כשאין בו אלכוהול כמו מצענבים, כבר לא נקרא יין, נקרא מיץ ענבים, נקרא מיץ. ולכן צריך להדר ולחפש רק אחרי יין מוסקטו בלבד. אלה שעושים היום מוסקטו בקרם המזרחי ובקרם שאר ינות, בז, כל מיני שמות כאלה, הם מבושלים. מה הועיל לחכמים את הקנתם שעשו 6% ו5%? למה? אם היה עושים אותו לא מבושל, היה כדין. עכשיו שעשו אותו ככה, לא מועיל, רק שרמת הגולן הוא הכשר. מה עושה חולה סכרת? לוקח כוס חד פעמי, אתם רואים כוס חד פעמי? ממלא אותו יין, 2 אצבעות, אתם רואים את הגובה של 2 אצבעות, הנה. בשורות, יש פה שורות, זה השורה העשירית, על השורה העשירית יין. עכשיו יוסיף עוד אצבע אחת של מים, כמו שאתם רואים, ואז האלכוהול שנמצא פה יורד עוד בכמה אחוזים, והמים זה הרוב. עכשיו, כשהוא שותה, שותה רביעית, לא כולה, אלא רוב רביעית. דיינו, תשימו לב. אני ממלא את שתי הלחיים, זה נקרא רוב רביעית. ככה יוצאים מדי חומה, ולא חייבים לשתות רביעית. כשאתה רוב רביעית יצא ידי חובה, ככה כותב הרמב״ם, אם אדם שאתה רוב רביעית יצא ידי חובה, הגברה האחרונה לא יעשה, אבל זה הסיוע לאלה שחולי סכרת. השם ישלח רפואה שלמה לכל חולי ישראל, ותזכו לשבות שבת שלום וברך, אמן כן יהי רצון, חג שמח וכשר.